תחושת החירות יוצא לדרך פעם נוספת ב-2020 כדי להביא את כל המחאה של החברה האזרחית העולמית כנגד המצור הנורא שמטילה ממשלת ישראל על רצועת עזה. לפני 12 שנה היו כמה משטים שהצליחו להגיע לרצועה. לפני 10 שנים ישראל רצחה בדם קר פעילי שלום על משט החירות הראשון. אנחנו קוראים לחברה האזרחית גם בישראל לתמוך בכיבוד של זכויות האדם.